ונועדו להגנתך ולהגנת בני משפחתך משעת הצורך. אני לא רואה מה יופי. אבל גם בגילאים, לפי מדידה אישית בעת החלוקה. השימוש באמצעי המיגון פשוט, אך חשוב להכיר אותם ואת דרך השימוש בהם. מישהו מתעורר. הממת הינו מנסה מגן לתף, מיועד להגן על התינוק מפני חומר לחימה קימי. התינוק הנמצא בתוך הממת הוא גם מנושם אוויר נקי.